שיר מתאים. אסי, פעם ראשונה אני רואה אותו, נעלם לי בעלייה. יש לנו את האיזו עוד פעם למבחן. מבחן חוזר. נכשלנו במבחן הראשון. יואו, זה לחות, לא רואים כלום. אנחנו בפיטל, אסי על האיזו. איזה סינגל מדהים זה. משהו. רגע, נוריד טיפה. תן לו להתרחק גם, לא להלחיץ. נכון? יש. יפה. הופ. רן חימום, רן ראשון. מה, אתה אף? אם אתה אף, תוריד לחץ. תעשה ריבאונד יותר קצר. וואו, היה שם נחש. ראית? עלית על נחש. לא. לא? לא? היה משהו שזז מהר. אולי נראה בווידאו. איך נתפוס סתם? יש פה משהו? אין כל כך קו יפה. וופה. נעלה פה גבוה, תן לו להתרחק על הסלעים, מתקרבים, עזוב ברקס, הלאה, מתקרבים לדרופ, שחרר ברקס, קל בידיים, נותן, הופה, רן חימום. וואו. איך היה? עצת. כן? כן, קצת. פו. צונה לי טיפה מקדימה. תשמע, לא סגרת את הבולם הקדמי, אחורי גם לא. למרות שאחורי יכול שיש לו איזה טוקן או משהו, גם בקדמי. אבל הגעתי... כן. הגעתי בסדר, אולי ריבון טיפה להוריד קדמי. הולך לתת את הדאבל דרופ, פלט, או, לאן הוא הלך, וסלופ. פיצוצים! אנחנו פה, לא, מה יש פה? סטארט. וואו, נקב. טק, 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 טק. מה? כיף, בום. כן, זה כיף. זה פאן בייק.